פסח, חג אביב. כתבה ריקי זקן. חשוב כל כך, לא סתם כך, אנו חוגגים את חג הפסח. בפסח יצאנו מעבדות לחירות, בעונה הטובה בשנה. בחוץ האביב, לא סתם כך, אנו חוגגים את חג האביב. באביב יצאנו ממצרים, ולא סתם כך, כי אם בעונה הטובה בשנה, לצעוד במדבר, החורף עבר, לא חם מדי, לא קר. חשוב כל כך, לא סתם כך, נעשה ונשמע בחג הפסח, הרי זה משובח. באביב יצאנו ממצרים, בעונה הטובה בשנה, לצעוד במדבר. החורף עבר, לא חם מדי, לא קר. לא סתם כך, אלוקים בחר, עלינו שמר, שלא יחסר לנו דבר במדבר. חשוב כל כך, לא סתם כך, אנו חוגגים את חג הפסח.